שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה אנחנו נראה איך מחשבים דטרמיננטים שהם מסדר n על n, אז אנחנו לא רואים את כל אברי המטריצה שבפנים. בואו נתחיל. אז קודם כל התיאוריה כמובן, אז אני לא אזכיר אותה, אני פשוט אריץ אותה פה. אני מניחה שבשלב הזה אנחנו כבר זוכרים את כל המשפטים, הם כתובים פה, אם אתם לא זוכרים במשהו תעצרו ותסתכלו. נתחיל ישר בתרגיל הראשון. רוצים לחשב את הדטרמיננטה של המטריצה A מסדר n על n שנראית ככה. מאחר וזו מטריצה מסדר n על n, אנחנו לא בדיוק יודעים איך הדברים נראים פה. אז דבר ראשון שחשוב זה לזהות את המבנה של המטריצה שיושבת בפנים, בתוך הדטרמיננטה. אז שימו לב מה יש לנו פה. הכל למעשה אפסים, פרט לאיבר שפה יש לנו 1, 1, 1, 1. זאת אומרת, זו מטריצה שכולה 0 ואחדים באלכסון המשני. לא באלכסון הראשי, כי אז היה לנו את I, והדטרמיננט של I אנחנו יודעים לחשב. יש לנו אחדים באלכסון המשני. לכן מאוד חשוב גם לזהות את האלכסון, וגם להבין איך נראית המטריצה שלה אנחנו מחשבים דטרמיננטה. אז איך אנחנו נעשה את זה? דבר ראשון, ננסה לחקור את המטריצה הזו ולהבין מה יביא אותנו, את המטריצה הזו, אילו פעולות יביאו את המטריצה הזו למטריצה מדורגת. למה? כי אם היא תהיה מדורגת, אז נוכל לכפול את האלכסון. כמובן שכרגע המטריצה לא מדורגת, יש לנו אחד עם מתחת, אחד עם מעל, היא לא משולשת עליונה, לא תחתונה, כל מה שאנחנו יודעים לא עוזר פה. הדבר היחיד שיעזור פה זה להביא אותה למדורגת. איך נביא אותה למדורגת? על ידי החלפת שורות. אז דבר ראשון, נחליף בין השורה הראשונה לשורה האחרונה. נחליף את הראשונה עם האחרונה, ולכן נקבל את המטריצה הבאה. הנה השורה הראשונה, והנה השורה האחרונה. עדיין אנחנו צריכים לסדר את כל האחדים שנמצאים פה, אבל ברור איך נעשה את זה. עכשיו נחליף את השורה השנייה עם השורה השנייה מלמטה, והשלישית עם השלישית מלמטה. השנייה עם השנייה מלמטה, שזה Rn-1, וכן הלאה וכן הלאה. וככה נמשיך עד שבסופו של התהליך שנחליף את כל השורות, כל זוג שורות נחליף, נקבל את מטריצת היחידה. אתה אומר אם כך שהדטרמיננטה שווה ל-1, אז זהו שלא, כי שימו לב, כל פעולה כזו שאנחנו נעשה כשאנחנו כבר בדטרמיננטה ולא במטריצה, כל פעולה כזו תחייב אותנו לשנות סימן. אז הנה שינוי ראשון, והנה שינוי שני, ושינוי שלישי, וכמה שינויים עשינו כדי לדעת האם בסוף יהיה לנו באמת את מטריצת היחידה, או שאולי בכלל אנחנו נקבל שזה הדטרמיננטה היא בכלל -1, כי עשינו מספר אי-זוגי של חילופים, ולכן זה לא יצא 1. אמנם אנחנו נקבל בסוף את I, ואנחנו נכפול את האלכסון ונקבל 1, אבל השאלה היא כמה מינוסים יהיו לנו בחוץ, ולכן או שנקבל 1, או שנקבל -1. איך נדע מה מקבלים? אז בואו נראה. למטריצה יש n שורות. אנחנו חייבים להחליף בין כל זוג של שורות. הראשונה עם האחרונה, השנייה עם השנייה מלמטה, השלישית עם השלישית מלמטה וכן הלאה. לכן כל זוג שורות אנחנו מחליפים. ואם יש כמות אי-זוגית, באמצע תישאר לנו שורה שלא התחלפה עם אף אחד. אז בואו נראה כמה חילופים עשינו. אם n הוא זוגי, אנחנו נבצע בסך הכל K חילופים שזה n חלקי 2. אם הוא זוגי, כל זוג אנחנו מחליפים, סך הכל n חלקי 2 חילופים. נסמן את n חלקי 2 ב-K. ומה קורה עבור n אי זוגי? עבור n אי זוגי תישאר שורה שאותה לא החלפנו, לכן זה n פחות 1. עכשיו יש לנו מספר זוגי, נחלק ב-2, וזה מספר החילופים שעשינו. השורה באמצע, לא מחליפים, יש לי 1 פחות, נשארנו עם כמות זוגית, כל אחת מלמעלה מוחלפת עם כל אחת המתאימה לה מלמטה. לכן יש לנו n פחות 1 חלקי 2 החלפות. ולכן, עכשיו בואו נראה מה נקבל. הדטרמיננט של A יהיה -1 בחזקת K כפול הדטרמיננט של I, כי בסוף מקבלים את I, שזה -1 בגובה K כפול 1, שזה -1 בחזקת K. אז אתה אומר לנו עכשיו שעבור n זוגי הדטרמיננטה היא 1, שוב פעם לצערי אתה טועה שוב. למה? כי זה לא n מי שקובע אם הוא זוגי או לא, אלא k. אנחנו עושים -1 בחזקת k, ולא בחזקת n. בואו נראה כמה דוגמאות. נניח ש-n שווה ל-10. כמה חילופים עשינו?
K יהיה שווה ל-5. החלפנו את הראשונה מלמעלה עם הראשונה מלמטה, השנייה עם השנייה, השלישית עם השלישית, הרביעית עם הרביעית, חמישית עם חמישית, סיימנו להחליף. 5 חילופים. ולכן אנחנו מקבל שדת A יהיה -1 בחמישית, שזה -1. אבל אם נניח ש-N שווה ל-12, אז עשינו 6 חילופים. 12 חלקי 2 זה 6. אז אם עשינו 6 חילופים, הדטרמיננטה דווקא תצא 1. ומה קורה עבור אי זוגי? הנה דוגמה לאי זוגי. נניח ש-N שווה ל-17. כמה נעשה? 17 פחות 1 זה 16. 16 לחלק ל-2 זה 8. עשינו 8 חילופים, ולכן הדטרמיננטה של A זה 1. והנה ערך אי זוגי של N וערך זוגי של N, שיוצא דטרמיננטה 1. לכן מה שקובע זה לא הסדר של N, אלא כמה חילופים עשינו. מהו הערך של K? הוא יקבע לנו אם זה יהיה 1 או -1. והנה התרגיל הבא. חשבו את הדטרמיננטה הבאה. הפעם ישר לכתוב דטרמיננטה. dn שווה, למה n? כי זו שוב מטריצה מסדר n על n, שנראית ככה. מה יש לנו כאן? דבר ראשון, בואו ננסה להבין מה כתוב כאן. יש לנו כמה אחדים ויש לנו איזה אלפא שמה בפינה. בואו נסתכל. אנחנו ישר מזהים 1, 1, 1, יש לנו פה 1 באלכסון. יש לנו אחדים מעל האלכסון. וואו, אלמלא האלפא שנמצאת פה למטה, הייתה לנו מטריצה משולשת עליונה. נו, אבל אלפא נמצאת שם למטה. אין מה לעשות. היא הופכת את המטריצה, מקלקלת את המשולשת עליונה. היא לא משולשת עליונה וגם לא משולשת תחתונה. שוב, צריך להתמודד. מה אנחנו עושים? מנסים להבין מה יש לנו פה. דבר ראשון, לזהות את האלכסון. אחד עם מעל האלכסון הראשי, אבל יש לנו פה את האלפא. רק האלפא מפריע לנו. יש לנו איבר אחד בודד שמפריע לנו. איך נפטרים ממנו? יש פטנט מאוד פשוט. בואו נחשב את הדטרמיננטה לפי שורה או עמודה שמכילה את אלפא. למה? כי בחישוב אנחנו מוחקים את השורה ואת העמודה שלו, ולכן אנחנו מוחקים את אלפא, ונפטרים מהבעיה. אז בואו ננסה לעשות את זה. אפשר לחשב או לפי העמודה הראשונה, או לפי השורה האחרונה. אני בחרתי עמודה ראשונה. אז בואו נחשב לפי העמודה הראשונה. יהיו לנו 2 מינורים, המינור של האיבר הראשון, אחר כך הכל אפסים, והמינור של האיבר האחרון בעמודה. אז בואו נראה. המינור של האיבר הראשון, מוחקים את השורה שלו ואת העמודה שלו, והנה מה נשאר לנו. שוב צריך לזהות מה כתוב כאן. אני מזהה שיש לי פה את האחד באלכסון, מתחת הכל אפסים, האלפא כבר איננו, מחקנו אותו, מעל האלכסון יש לי אחדים וכל השאר אפסים, לכן המינור שנשאר שם נראה כך. אחדים באלכסון, אחד באלכסון הראשי, כל השאר אפסים. נחזיר חזרה מה שמחקנו. עכשיו אנחנו צריכים לעבור למינור הבא בתור. המינור הבא בתור, סימן. מה הסימן? פה ידענו שזה פלוס, ושהמספר הוא 1, לא כתבנו. אבל כאן, אנחנו לא יודעים מהו הסימן, כי הסימן תלוי במספר השורות. מספר השורות הוא n, הוא לא ידוע, ולכן אין לנו ברירה. הסימן כאן יהיה -1 בחזקת סכום האינדקסים. שורה n, עמודה ראשונה, כפול המספר. -1, השורה n ועוד העמודה 1, -1 בחזקת n ועוד 1, כפול המספר אלפא. מה נשאר לנו? המינור. איך נדע את המינור? נמחוק את השורה ואת העמודה של אלפא. מה יש לנו כאן? בואו ננסה לזהות מה יש כאן. שוב אנחנו מזהים את האלכסון 1, והפעם אנחנו רואים שיש לנו אחדים מתחת לאלכסון. אוקיי, אז בואו נכתוב, וכל השאר אפסים. 1 באלכסון, אחדים מתחת לאלכסון, וכל השאר אפסים. זהו, עכשיו שימו לב שאפשר להמשיך לעבוד. בואו נראה. למה יהיה שווה? נחזיר את מה שמחקנו, למה שווה הדטרמיננטה. פה לא כתוב כלום, לכן יש לנו 1, אז אני רק צריכה לחשב את הדטרמיננטה הזו. אבל זאת מטריצה משולשת עליונה, ולכן הדטרמיננטה היא מכפלת איברי האלכסון, אחדים. עכשיו עוברים לכאן. יש לי -1 בחזקת n ועוד 1 כפול אלפא, כפול הדטרמיננטה שהמינור שלה. אבל למה שווה הדטרמיננטה הזו? מה אנחנו מזהים?
שזו משולשת תחתונה, ולכן מכפלת איברי אלכסון, גם זה 1. ולכן אנחנו נשארים רק עם הסימן והמספר. מינוס 1 בחזקת n ועוד 1 כפול אלפא. זהו, חישבנו את הדטרמיננטה. הדטרמיננטה שווה ל-1 ועוד, מינוס 1 בחזקת n ועוד 1 כפול אלפא. סיימנו את התרגיל. בואו נעבור לתרגיל הבא. נתבונן בבסיס B של מרחב וקטורי V מעל שדה F כלשהו. נגדיר קבוצה חדשה. C, שיהיה שווה ל-V1 ועוד V2, V2 ועוד V3, ממשיכים, Vn מינוס 1 ועוד Vn, ו-Vn ועוד V1. יש לנו פה קבוצה חדשה. עבור אלו ערכים של N, מספר הוקטורים בקבוצה B, הקבוצה C, החדשה שהגדרנו, היא בסיס של V. שימו לב, אנחנו נמצאים בשיעור על דטרמיננטים, ופתאום מביאים לנו שאלה שקשורה לבסיס ומימד. איך זה הגיע לפה? עכשיו תראו איך באמצעות דטרמיננטים אנחנו פותרים גם שאלות שקשורות בכלל לבסיס ומימד. אז הנה הפתרון. דבר ראשון, נבחין שבקבוצה C יש n איברים. אתה שואל, איך יודעים כמה יש? שאלה מצוינת. הרי גם פה יש לי 3 נקודות, איך אני אדע כמה וקטורים יש לי בקבוצה הזו? לא כתוב לי, אני לא יכולה באמת לספור. לכן, כשאנחנו רוצים לדעת בקבוצה עם איזשהו מספר לא ידוע של איברים, כמה יש, שהוא תלוי באיזשהו נעלם, במקרה שלנו n, אנחנו צריכים למצוא קשר בין המיקום לבין האינדקסים. שימו לב, פה כתוב V1 ועוד V2, וזה הוקטור הראשון. פה כתוב V2 ועוד V3, וזה הוקטור השני. מה אנחנו לומדים מזה? שהאינדקס של הוקטור הראשון הוא המיקום. 1, 2. אז במקום לספור 1, 2, אנחנו סופרים 1, 2. הראשון והשני. אם כך, איזה מספר וקטור זה? n מינוס 1. ואיזה מספר וקטור זה? n. הקשר הוא המקום. V1 ועוד V2 זה הראשון, V2 ועוד V3 זה השני, ולכן Vn ועוד V1 זה ה-n. ולכן כמה וקטורים יש לנו פה? n וקטורים בקבוצה. רגע. ב-B יש n וקטורים. אם ב-C יש n וקטורים, C תהיה בסיס אם ורק אם הוקטורים ב-C הם בלתי תלויים לינארית. יש לנו מרחב ממימד n, יש לנו קבוצה עם n וקטורים, לכן הם יהיו בסיס אם ורק אם הם בלתי תלויים לינארית. אני מקווה שאתם זוכרים את המשפט. אוקיי? צריך לקבוע מתי הקבוצה הזו בלתי תלויה לינארית, ושוב, יש לנו n וקטורים, כמות לא ידועה. במקום לבדוק לפי ההגדרה, הנה מה אנחנו נעשה. נשים במטריצה את וקטורי הקורדינטות של עברי C לפי הבסיס B. נבדוק תלות בין וקטורי קורדינטות של C לפי הבסיס B. למשל, V1 ועוד V2. מה הקורדינטות של V1 ועוד V2 כשזה הבסיס? נכון, פעם אחת הראשון ועוד פעם אחת השני ו0 פעמים כל השאר. הנה איך נראית מטריצת וקטורי הקורדינטות. V1 ועוד V2 כל השאר אינם, 0 V1, V2 ועוד V3 כל השאר אינם, V2 ועוד V3 כל השאר אינם, מגיעים לשניים האחרונים, Vn מינוס 1 ועוד Vn, כולם לא משתתפים, אחד לפני האחרון פעם אחת והאחרון פעם אחת, ו-Vn ועוד V1. אז הראשון מופיע פעם אחת, הנה הוא, והאחרון מופיע פעם אחת, הנה הוא. זו המטריצה. עכשיו, אלה בלתי תלויים, אם ורק אם אלה בלתי תלויים. מה נעשה עכשיו? זוכרים בשיעור קודם, אנחנו רוצים לדעת מתי המטריצה הזו הפיכה. כשזו הפיכה, השורות שלה בלתי תלויות. השורות האלה בלתי תלויות, הוקטורים האלה בלתי תלויים. הוקטורים האלה בלתי תלויים, C קבוצה בלתי תלויה והיא תהיה בסיס. במקום לדרג, קשה לנו לדרג כשאנחנו לא יודעים בדיוק מי הם השורות, הרי אנחנו לא יודעים. לכן מה נעשה? נחשב דטרמיננטה. כי לחשב דטרמיננטה מסדר n, לפעמים קצת יותר קל מאשר לדרג מטריצה. אז הנה המטריצה הזו, נחשב את הדטרמיננטה שלה. אבל רגע, זוכרים את תרגיל מספר 2, אנחנו נבדוק, המטריצה הזו היא בדיוק כמו המטריצה מתרגיל מספר 2. רק מה?
במקום אלפא כתוב לנו פה 1. ולכן הדטרמיננטה כבר חישבנו אותה קודם. הדטרמיננטה יצא 1 ועוד מינוס 1 בחזקת n ועוד 1 כפול אלפא, כשאצלנו אלפא שווה ל-1. עכשיו, כשאנחנו יודעים מה הדטרמיננטה, נוכל לענות על השאלה. אז הנה, זאת הדטרמיננטה שחישבנו, זאת התוצאה שקיבלנו בתרגיל הקודם, אין צורך לחזור איך זה הגיע. עכשיו בואו נבדוק מתי C בלתי תלויה לינארית, כלומר מתי הדבר הזה ערכו שונה מ-0. אז בואו נבדוק. מאחר ויש לנו פה מינוס 1 בחזקה, הדבר הזה יהיה או 1 או מינוס 1, אין לו עוד אופציות. אז עבור n זוגי, אנחנו מקבלים זוגי ועוד 1 זה אי זוגי, ולכן נקבל 1 פחות 1 שזה 0, ואילו עבור n אי זוגי, נקבל אי זוגי ועוד 1 שזה זוגי, זה יהיה פלוס, ולכן נקבל את התוצאה 1 ועוד 1 שזה 2. כאשר n הוא אי זוגי, הדטרמיננטה שונה מ-0, המטריצה הפיכה. כאשר n זוגי, הדטרמיננטה היא 0, המטריצה לא הפיכה, הקבוצה תלויה, היא לא תהווה בסיס, אומנם יהיו n וקטורים, אבל הם יהיו תלויים לינארית. זהו, לכן התשובה היא שהקבוצה C היא בסיס, אם ורק אם n הוא אי זוגי. והנה תרגיל מספר 4. נכון, זו לא דטרמיננטה מסדר n על n, אבל עדיין אנחנו עושים פה משהו מאוד נחמד שמשתמש בדברים שלמדנו קודם, אז נפתור אותו גם. נתון לנו שהדטרמיננטה הזו שווה ל-4, אנחנו רוצים לחשב דווקא את הדטרמיננטה הזאת. שימו לב שיש קשר בין האותיות, יש לי פה u, x, a, הנה u, הנה x, הנה a, האותיות, אותן אותיות. אבל מה שיש לנו פה שונה ממה שיש פה. אחת הדרכים לפתור דבר כזה זה לנסות על ידי פעולות אלמנטריות ותשלום ותיקון הדטרמיננטה בהתאם, לנסות להגיע למה שמבקשים מאיתנו. אבל אנחנו נפתור בדרך קצת אחרת בתרגיל הזה. בואו נראה מה אנחנו עושים הפעם. נשתמש בלינאריות של הדטרמיננטה בשורה. יש לי פה סכום, סכום, סכום וגם פה. לכן אנחנו נשתמש בלינאריות. זוכרים? הנה תרגיל שאפשר לפתור באמצעות לינאריות בשורה. אז הנה מה אנחנו רוצים לחשב. מאחר ויש לי פה סכומים, נפצל לסכום של שני דטרמיננטים. זוכרים איך עושים את זה? הנה, אנחנו מפצלים כרגע את השורה האחרונה. שתי השורות הראשונות נשארות אותו דבר, וכאן אנחנו לוקחים רק את אחד האיברים, או את U או את X, או V או Y, או W או Z. אני בחרתי את U, V, W. מה יהיה המחובר השני? שתי השורות הראשונות נשארות בדיוק אותו דבר, ועכשיו לוקחים את מה שחסר לנו, X, Y ו-Z. X, Y ו-Z. למה בחרתי ככה? יכולתי לבחור גם אחרת, אבל אני רואה שכל הזמן יש לי X, Y ו-Z, U, V ו-W, לכן עדיף לא לערבב. יכולתי לכתוב כאן את X וכאן את U, אבל שורה מהצורה X, V, W, אני לא רואה פה, אז לא משתלם לי, גם אם זה נכון. מה נעשה עכשיו? עכשיו יש לי פה עוד פעם סכום וגם פה סכום, לכן גם זה מתפצל לסכום של 2 וגם זה מתפצל לסכום של 2. בואו נפצל גם אותם. הנה המחובר הראשון, שורה ראשונה, שורה שלישית ולקחתי את X, Y ו-Z, וכמובן שעכשיו המחובר השני, שתי השורות הזהות עם מה שחסר לנו, A, B ו-C. ואת אותו דבר נעשה עבור המחובר השני ששם, מקבלים שורה ראשונה ושלישית עם ה-X'ים, ושורה ראשונה ושלישית עם ה-A, עם A, B, C. זהו. כאשר יש לי סכום בשתי שורות, אני מקבלת פיצול לארבעה דטרמיננטים, לסכום של 4 דטרמיננטים. עכשיו בואו נבחן מה קורה. מה אנחנו יודעים על הדטרמיננטה הזו? לא הרבה, יש לי פה גם שורה של ABC, של XYZ, של UVW, אין לי מה לעשות עם זה. מה יש לנו פה? כאן אני רואה שורה ABC וכפולה שלה, ולכן אם יש לי שורות תלויות, אני יודעת שהדטרמיננטה היא 0. מה יש לנו כאן? גם פה, שורה של XYZ ועוד אחת כזו, לכן גם זה דטרמיננטה שווה 0. וגם פה יש לי שורות תלויות, ולכן גם פה מקבלים 0. ולכן, מכל מה שכתוב כאן, ששווה ל4, נשארנו אך ורק עם המחובר הזה, הדטרמיננטה הזו, ששווה ל4. מפה נמשיך הלאה.
אז הנה, רק החלק הזה שווה ל-4, ואני מזכירה לכם מה אנחנו מחפשים, אחרת לא נדע לאן להגיע. מחפשים את הדטרמיננטה הזו. אז בואו נעשה את החשבון. נוציא את הסקלר 2 כגורם משותף, זוכרים? להוציא 2 גורם משותף, או לכפול שורה ראשונה בחצי, ולכן מחלקים בחצי, לחלק בחצי זה לכפול ב-2. אז הנה, 4, אמרנו שזה שווה ל-4, הוצאנו את ה-2 החוצה, מקבלים ABC, XYZ, UVW. עכשיו שימו לב, ABC נמצא פה כשורה ראשונה ופה כעמודה האחרונה. UVW, פה שורה שלישית ופה עמודה ראשונה. לכן דבר ראשון, בואו נחליף שורות. בין 1 ו-3. כמובן שהחלפת שורות מוסיף לנו פה מינוס, לכן במקום פעמיים יש לי מינוס פעמיים. והנה החלפנו את השורות. כמעט הגענו למה שאנחנו רוצים. פה כתוב UVW בשורה, לעומת זאת פה יש לי UVW בעמודה, וכן הלאה. ולכן מה נשאר לנו לעשות? לשחלף. איך השחלוף משפיע? נכון, שחלוף לא משפיע על הדטרמיננטה. לכן פשוט נכתוב את המינוס 2 שהיה בחוץ, נשחלף את הדטרמיננטה, וזה בדיוק מה שרצינו. לכן שימו לב, קיבלנו ש4 שווה למינוס פעמיים הביטוי שאנחנו מחפשים. ולכן הביטוי שאנחנו מחפשים, הדטרמיננטה שלנו, תהיה שווה כמובן למינוס 2, ל-4. לחלק למינוס 2, שזה מינוס 2. זהו, סיימנו גם את התרגיל הזה, וסיימנו לפעם הזו. בשיעור הבא, נכון, עוד כמה תרגילים עם דטרמיננטים. תודה רבה לכם.